יקר מאוד. יקר. אל תתייאש, אנחנו אוהבים אותך. אולי גם ככה עם אמן, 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 אמן. אמן. אין על ביבי בעולם. איציק! מי, בוא תלם מפה איתנו, בוא תלם איתנו, איציק. ביבי, ביבי. רגע, הוא בא אלה פה, רגע. דבר למצלמה. עכשיו המחירים עלו. כן. אתם רוצים שהם ירדו? כן. תורידו את הממשלה הזאת, תצביעו.
עלה בסופר היום, זה הוא נתח, וזה עולה כל הזמן, כי הממשלה הזאת זה המשיך לנסות. זה כנסת על חוק חסנות, כמעט פעמים, כל הדבר הזה של הכלים החד פעמים, אנחנו מורידים את זה. והמיתוקים גם. מורידים את זה, ניסים, מורידים את זה. אנחנו נוריד את המחירים. אתם רוצים את זה? כן, תן לה ישרק לצלם. אין לי יומת! אין לי יומת! אין לי יומת! אין לי יומת! מה דעני אבויה? Ну, что,